המלך לתפארת בשבילי לבוא ביום שלישי למועדונית זה לקבל, זה לדעת, זה להבין, זה ללמוד עוד על העולם הגדול, לצאת מתחומי הישיבה הקטנה בקריית ארבע וללמוד מה קורה במדינה שלנו. אני עכשיו עומד לסיים את השנה ובהחלט אפשר להגיד כשהגעתי לפה בתחילת שנה אז הייתי כמו כולם בעל התנדבות, עם שלישים, מגיעים מהישיבה בקריית ארבע, יוצאים מבאר שבע מתנדבים ומפה אתה יוצא, אתה בעצם רואה שאתה כל יום שלישי שאתה מגיע זה בעצם שליחות. שליחות אתה מגיע לבאר שבע לשכונה ד' זה מקום קשה, אתה עוזר לילדים להתקדם, לא משנה במה, בשיעורי בית, אתה עוזר להם לשחק, אתה יוצא איתם לשחק כדורגל, אתה התנהגות תרבותית בסיסית. פה בעצם אתה נותן להם את הערכים האלה, ואתה מרגיש לעצמך שאתה נתת משהו, אתה בעצם יוצא משהו אחר. שנת ההתנדבות של שמוליק ופרי היא שנה מאוד מבורכת מבחינת הדברים שהם עוזרים לנו, וזאת עזרה, זה משאב שאנחנו שואבים ובחיים זה לא נגמר. הם באים מתוך הרצון האישי והטוהר של לתת, ומה שהם מלמדים את הילדים בנתינה אישית. הילדים האלה לא מאמינים בעצמם כשהם יכולים לתת משהו מתוכם, והם נתנו להם להאמין שהם יכולים לתת מעצמם גם כשאין מבחינה כלכלית מה לתת, אבל מבחינת האישיות שלי אני כן יכול לתת. שהם באים, הם כמו האחים שלנו, שהם באים, הם עוזרים לנו בהכל. כל דבר, נגיד אנחנו רוצים לצאת לשחק או לעשות תחרויות, הם באים איתנו, משחקים איתנו במחשב. עושים איתנו פעילויות, משחקים איתנו, משעמם בבית. הם באים, אני מרגיש שמח, כי הם משחקים איתי, הם עוזרים לי בשיעורים, והם שומרים שלא ירביצו לילדים אחרים וזה. כשאתם באים, ואתם אומרים לנו שאנחנו משחקים וזה, לא להריב וזה. אז אתם מלמדים אותנו שהלימוד לא יכול ליצור כל דבר. רק בדרכי שלום ולא בדרך, רק של הלימוד. כמה אנחנו מגיעים לכאלה מקרים בירושלים, יש שכונות קצת פה שם, אבל לא האמנו שהדברים האלה היו תמיד רחוקים ממנו. מה זה באר שבע? אנחנו בירושלים, באר שבע זה רחוק. אולי ידענו שיש דברים כאלה, אבל זה תמיד היה רחוק ולא אמיתי. עד שאתה מגיע לפה ובום, אתה נפגש עם דברים באמת, כאילו אתה רואה ילד, ואתה רואה תמונות מהבית שלו, אתה רואה שזה לא איזה כתבה בעיתון בעמוד האחורי שעוד ילד קיבל מכות בבית, אתה פוגש את הילד, אתה שומע את זה ממקור ראשון. באמת, ילדים, מצב לא קל בבית, מצב קשה. אתה יכול לראות איך אתה עוזר להם ממש, אתה כאילו בא ביום שלישי ואתה עוזר לו בשיעורי בית, ואם אני לא אעזור לו, הוא יגיע הביתה ולא יהיה מי שיעזור בשיעורי בית, אז אתה אומר לעצמך, אני עכשיו חייב כאילו לבוא ולעזור לו. הם באים לעזור לנו בשביל שנלמד ונהיה חכמים. הם נותנים לנו שנהיה אנשים טובים וסימפטיים. כשאני אפילו שפעמים בשמוליק לא הייתי שאני אהיה גדולים והם יהיו. והזקנים, אני יודע להתמודד עם עצמי ובבעיות שלי. פה בעצם אתה רואה איך בן אדם מתקדם, הוא מגיע לחתיכת שנה שקט ואתה רואה איך אתה עוזר לו ממש, ובעצם הכבוד העצמי שלו חוזר אליו ומוציא את זה החוצה גם. כשאני אהיה גדול אני אהיה כמו פרי ושמוליק ואני אעזור לילדים. אם שהרבה אנשים והרבה ילדים הצליחו כמו שהם הצליחו. אתה כמובן נותן הכל וזה בעצם בונה אותך. אתה יכול לראות שתומכים בך, שמאמינים בך שאתה בא עכשיו ועוזר לילדים, מציל אותם מכל מיני דברים. הילד מספר לך דברים מהבית ואתה עכשיו, לפני דקה היית סתם איזה שמיניסט שמבריז משיעורים והולך לשחק כדורסל. פתאום עכשיו אתה בן אדם שצריך להתמודד פה עם בעיה של ילד מוכה, ילדה מוכה, ילד שאין לו הרגלי אכילה בבית, ילד שלא יודע מה... מי אתה בכלל? מי אני? מה, אני שמיניסט? וזה בעצם השנה הזאת נתנה לי להבין שיותר ממה שאני בעצם בא לתרום, אז הילד ידע לחפש במילון, הילד זה חשוב, אבל יותר מזה קיבלתי. אני כמו אבא שלהם, אני אח גדול שלהם, אין להם עוד מישהו כמוני, אני ושמוליק, אנחנו האבאים שלהם, אין עוד אנשים כמונו שיכולים לעזור להם ככה. וזה בעצם התרומה הגדולה שאנחנו מקבלים פה. שירו למלך, שירו למלך, שירו